ימי ספירת העומר זה ימי הכנה לקראת מתן תורה. יציאת מצרים, פסח, שזה יציאת מצרים, זה הקדוש ברוך הוא גואל אותנו מצד עצמו. הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, וכל בעל תשובה, כל אדם שמתעורר בתשובה, זה בחינת יציאת מצרים, וזה בא מכוח הניסים של הקדוש ברוך הוא. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נזכה להיות ראויים מצד עבודתנו, מצד עצמנו, לקבלת תורה. לכן ימי העומר מיועדים לעבודה של תיקון המידות ושל תיקון התאוות המיותרות שיש בתוכנו, והתחזקות באמונה. פירוש הדבר שהלב ועיקר עבודת ימי העומר זה בשלוש בחינות: תיקון המידות הלא טובות שיש בתוכנו, תיקון התאוות המיותרות שלא נימשך אחרי תאוות מיותרות של העולם הזה, ותיקון האמונה. לכן מתעוררים בימי העומר, מתעוררים ניסיונות, מתעוררים קשיים והתמודדויות. אבל צריך לדעת שמטרת הניסיונות והקשיים זה לאפשר לנו בעצם מציאות של עבודה. מהי עבודתנו בכלליות? מהי עבודתנו בימי העומר? כמובן שקודם כל הלכה למעשה להשתדל, להתרחק ממידות לא טובות, להתרחק מתאוות מיותרות ולהתחזק באמונה. זה בחינה אחת. בחינה נוספת בעבודת ימי העומר, בגלל שזה ימים מאוד מסוגלים לשלושת התיקונים האלה, להתחזק בתפילה ובקשה מהקדוש ברוך הוא, תזכה אותי לתקן את מידותיי, בפרט בין אדם לחברו, לתקן את התאוות המיותרות, ולהאמין בך שאתה נמצא איתי, אתה שומר עליי, ואני יכול לפתוח בך. לבקש את זה מהקדוש ברוך הוא. אז מצד אחד אנחנו עושים עבודה הלכה למעשה, מצד שני אנחנו עושים את העבודה של התפילה, וזה למעשה העבודה שבכלליות זה העבודה של ימי העומר. על ידי זה אנחנו מכינים את עצמנו לקבל את התורה. הקבלת התורה זה הכוונה שכל אחד מאיר בתוכו אור חדש של התחברות עם התורה. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.